ראינו בסיפור של הקבאים, אז המדינה החליטה שלא יכירו בהם מהיבט מסוים, הקבאים שנספו בשריפה בכרמל. הקבאים כבר מתו. כן, כבר מתו. עכשיו המשפחות שלהם רוצים לייחס באיזה משהו, כאילו שזה משהו משמעותי, אם ידעו להם זרש או איזה. עוד פעם, סליחה שאני צוחק, אבל אני רואה את זה בתור כאילו בטיחה, כאילו ממש קיצונית, אני יכול להתגלגל מסוג שאני רואה דברים כאלה. אני יכול להתגלגל מסוג שאני רואה דברים כאלה. אבל זה באמת. אתה עוזב, כן, לא, זה טוב או לא טוב. מה עכשיו אתה נתפס מזה? יש כל כך הרבה דברים להתאפס בהם. נתפסת בדבר הכי שולי שקיים. יש לנו, בעיניי, ברור, עוד פעם, אני סובייקטיבי. עכשיו בואו נשאל שאלה מה התעודה הזאת תיתן לך אם הוא היה גיבור או לא היה גיבור, הרי מתים אלפי אנשים כל יום, מיליון. מה הייתה לך שאתה הולך לעבודה? רגע, לא, תעצור. הרי כל דבר, כאילו, אני אומר, זה כאילו, זה באיזשהו כאילו הבנה בסיסית כאילו. טוב, תעצור, אוקיי, עכשיו שנייה. עכשיו בכל מקרה הם אמרו, תכף נדבר על מה שאתה אמרת, ואם לא נדבר, תזכיר לדבר. עכשיו אנחנו לא הסתכלו. לא, אני רוצה שנדבר על זה בשנייה. אז הם אמרו, אנחנו נבטל את שירותי הכבאות, אם לא תכניסו אותם לרשימה של הגיבורים. בסדר? מה המשמעות של זה? ואחר כך ננסה לנתח למה הם רוצים בכלל להיכנס לרשימה. מה זה אומר בכלל? תכף נדבר על זה. מה זאת אומרת? מה? הם אמרו, אם לא תכניסו את הכבאים שמתו, לא תכניסו אותם לרשימת החללי מערכות ישראל, מה שזה לא יהיה, אנחנו עושים שביתה בכבאות. עכשיו השאלה היא, עכשיו שנייה, עכשיו יש פה אסטרטגיה מעניינת. יש פה אסטרטגיה מעניינת, אתה רוצה לקבל משהו, לא תקבל עוד, תשבית את המערכת. עכשיו, איפה התהליך הזה קורה אצל כל בן אדם ובן אדם? בינו לבין עצמו קורה איפה זה קורה. שמיח, אני אומר, או משהו בתוכי אומר לעצמי, אני רוצה, לא משנה, בחורה כזאת וכזאת, אחרת אני גורם לך להרגיש רע, אחר כאילו משבית לך את כל המערכת. אוקיי. נתפס לך על משהו שאני רוצה, שאני רוצה משהו ספציפי, אם לא, אני גורם לך להרגיש רע. טוב, בעיקרון בפשיטות, זה סוג של אובססיה בתכלס. כי אתה כאילו בן אדם בתוכו, מה זה אובססיה? שהוא אובססיבי למשהו, שהוא אומר, אם אני לא אשיג את הדבר הזה, אני עכשיו עוזב הכל. בוא נגיד, אני עוזב הכל עד שאני לא משיג את הדבר הזה, וזה סוג של אובססיה. אבל תסתכלו משהו משל, הפתרון שלהם הוא סוג של פתרון אלים. הפתרון שלהם, בהנחה שיש בעיה, הפתרון שלהם הוא פתרון אלים. מה אלים בזה שאתה כאילו, אתה אומר מה, עכשיו אני אדפוק את כולם, עד שלא תיתן לי את מה שאני רוצה. שזה יפה, יש משהו גם שכה. שזה הרבה שכה, נכון, אבל אני אומר, אבל זה פתרון אלים. אתה בעיקרון תאמור עד שאני לא אבין את זה ואת זה, לא עושה, כן עושה, תבין? אבל זה פתרון מאוד אלים, כאילו, תבין? כי אז אתה דופק את כל המערכת. זה כמו שאתה גידן שאני לא אבין למה אני חי, אני לא אוכל, תבין? משהו בסגנון. אתה יכול להגיד, כן, עכשיו כל הגוף יסבול, לא תבין, לא רצית להבין למה אתה חי, עכשיו לא ניתן לך לאכול, עד שתבין למה אתה חי. לדוגמה, זה סוג של זה פתרון אלים. יש עוד דוגמה לזה. אבל מה הבעיה? רק צריך לזכור שפה הם כאילו דופקים מישהו אחר. אבל גם הכבאים האלה שעושים שביתה, אם יהיה שרפה בבית שלהם, הם יחברו, נכון? נכון. מה שאני בעצם בא להגיד, שהאסטרטגיה הזאת, אם אתה מפעיל אותה על עצמך, אתה דופק את עצמך, כי אתה בשני הצדדים, אתה גם בצד של השרפה. יש בזה שכל, נכון, אבל גם הכבאים את השרפה של עצמם יחברו, ובמקרה, אם אתה תפעיל את האסטרטגיה הזאת כלפי עצמך, במקרה גם דפקת את עצמך, כי אתה גם הצד השני, אתה גם אותו אזרח שבסוף ידפק. אתה צריך לזכור שאתה נמצא בשני הצדדים של המטבע, להתבונן בזה. ואף על פי כן, מה בעצם הם אמרו? אבל בוא נלך עכשיו לצד החיובי, הבנו? לכן האסטרטגיה הזאת להפעיל אותה על עצמך זה לא טוב, כי אתה בשני הצדדים, אתה נדפק לשם. אף על פי כן, יש בזה שכל מעניין, כי מה בעצם אמרו? זה דומה לדלקים. מה אמרו? אמרו, אנחנו משביטים את המטוסים עד שלא נגלה מה הבעיה. זה בעצם דומה. עד שלא תסביר לי מה הבעיה, אני לא טס. זה אומר עד שאני לא אקבל את מה שאני רוצה. מה שאני בעצם בא לומר שבאופן יחסי, כן, לא מה שאני בא לומר, שהרבה פעמים שיש לך איזה בעיה, אז לפעמים תעצור רגע אחד, כאילו זה הקטע של התעצור, תעצור תתבונן, כאילו אל תמשיך כרגיל, כאילו מה שהם אומרים, אנחנו לא מוכנים לעבור על זה לסדר היום. זה בעצם המהות, הם מקצינים את זה יותר. אבל בעיקרון אני אומר, הסוג של האמירה שלהם זה, אני לא מוכן לעבור על זה לסדר היום. זה סוג, זה מהות הדבר. שאפשר ללמוד מזה
שאם יש לך איזה בעיה בחיים, אז אל תעבור על זה, לפעמים, אל תעבור על זה לסדרון, כאילו, עכשיו, ובפרופורציה נכונה, כי אתה יכול להגיד, אני לא עובר לסדרון, אז אני יותר לא אוכל, לא שותה. אתה יכול להגיד, לא, אני אוכל להשתה, אבל אני לא אעבור על זה לסדר היום, אני כאילו לא אזניח את זה, אני כן אתבונן בזה. זה הגיוני, יש היבטים לפה ולפה, בכל צד יש יתרונות.